כשיש בדיקות יוצא לי לעבוד עם הרבה גורמים בתוך הארגון, בתוך החברה שבה אני מועסק ועובד. אז עם מי עובדים אנשי בדיקות התוכנה? קודם כל, הגורמים הפנימיים שאנחנו באים איתם במגע יכולים להיות אנשי הנהלה, מנהלים. המנהלים רוצים לדעת שהמוצר נבדק, וכשהם יציגו את המוצר שהוא תחת אחריותם, הם לא יתקלו בתקלות שיביחו אותם מול הלקוחות. אנשי שיווק רוצים ויודעים מה הלקוחות מחפשים ומה יגרום ללקוחות לרכוש את המוצר או להשתמש בו, ולכן הם רוצים לוודא שאנשי ה-QA בודקים ועושים את הבדיקה בשבילם כשהמוצר מתחיל להיות מפותח ומתחיל להיווצר מבחינת הפיתוח שלו. צוותים אחרים שהעבודה יותר אינטנסיבית אפילו כאיש בדיקות יהיו אנשי מוצר. מה זה אנשי מוצר? אנשי מוצר הם אנשים שאחראים לפתח ולקבוע את הדרישות מהמוצר שאנחנו מפתחים אותו בארגון. אנשי פיתוח לוקחים את הדרישות ומממשים אותם למוצר בפועל. יש להם מסמכי דיזיין, מסמכי אפיון, איך המוצר אמור להיראות מבחינה גרפית, והם מממשים אותו. אנשי תפעול, אנשי תפעול אמורים לעשות את כל מה שקשור להפצת המוצר והשמירה שהמוצר יהיה זמין עבור הלקוחות בסופו של דבר, מה שנקרא בייצור, בשלב הייצור, בפרודקשן. ויש גם לקוחות חיצוניים לפעמים שיבואו איתנו במגע, אבל זה לא תמיד, זה תלוי בארגון. אמרנו מפתחי מוצר, שזה גורמים שעובדים עם אנשי הבדיקות. הוא זה שיוצר את דרישות המוצר, שלפיו אנחנו צריכים לבדוק את המימוש של המפתחים עצמם, ה-R&D. כלומר, המפתח מפתח משהו, מממש משהו על פי דרישות המוצר. התפקיד שלנו זה לוודא הדרישות מול התוצאה בפועל עולה בקנה אחד, ואין פער בין הציפייה, שזו הדרישה, לבין המימוש, שזה האפליקציה בפועל, התוכנה בפועל. אז בואו ניתן איזושהי דוגמה. יש לנו דוגמה לדרישה כפי שנכתבה על ידי מנהל מוצר, לדוגמה של אתר שופרסל באינטרנט. אז מה הדרישה אומרת? הלקוח הרשום במערכת, כלומר, תנאי מקדים זה שלקוח כבר נרשם במערכת, הוא קיים במערכת, לאחר ביצוע לוגין, כלומר כניסה למערכת והוא מזוהה, יכול לחפש ולהוסיף פריט לסל הקניות שלו. לאחר מכן, שהפריט כבר בסל הקניות, הסכום של הפריט יוצג בסל, כמו כן הכמות ניתנת לעדכון והמחיר מתעדכן בהתאם לכמות. אז בואו נראה איך זה נראה. לדוגמה, יש לנו את האתר הזה של סופרסל, אז אני לקוח שרשום, בוא נרוקן את הסל קניות שלי. כל דבר שאנחנו רוצים לוודא מבחינת המערכת צריך להיות מגובה בדרישה, באיזשהו requirement. אוקיי? אז הדרישה שלי זה כשאני מחפש איזשהו מוצר, לדוגמה קוטג', אז יש לי פה את השדה חיפוש, וקיבלתי מוצרים שמצאתי בתוצאת חיפוש. עכשיו אני יכול להוסיף מוצר, וכשאני אוסיף אותו, הציפייה שלי כבודק תוכנה, שבודק את הדרישה הזאת, זה שהמוצר יתווסף לסל הקניות. אז אני מבצע פעולה מול המערכת ובודק את התוצאה, ואכן המוצר יתווסף. זה דוגמה לדרישה. דרישה נוספת שהיא פועל יוצא מהדרישה הכללית, שכשאני משנה את הכמות, לדוגמה אני מזמין 3 פריטים ולוחץ עדכון, המערכת תחשב אוטומטית את הסכום שאני צריך לשלם בהתאם לכמות שהזמנתי. זה דוגמה למסמך דרישות של מנהל מוצר, ואני כאיש בדיקות משתמש בדרישות האלה כדי לבדוק את המערכת ולכתוב מקרי בדיקה, test cases. אז אני אכתוב test case בהתאם לדרישה הזאת כפי שביצעתי, פשוט לתעד את זה בצורה כזאת שזה יהיה ברור מה בדקתי, ואני אקשר את הטסט שלי למסמך הדרישה. מפתח התוכנה, עוד גורם שאיתו אני בא במגע, הוא